במספר רב של אזורים בדרום סוריה לקראת אפשרות של תחילת מבצע צבאי נגד המורדים אם אפיקי ההידברות לא יצליחו. ונוראי קייס מסתר כי גם המורדים מתכוננים בשבועות האחרונים לאפשרות של עימות ישיר עם משטר אסד ועל התפרקותו. חוסר כשפת שיפוריג'ה. בכדורגל בהגרלת מוקדמות ליגת האליפות בכדורגל שהתקיימה בשוויץ נקבע כי הפועל באר שבע משחק בסיבוב הראשון בפלור טאלין אליפות אסטוניה. תבינו לי המוקדם מוסר שהמשחק הראשון יהיה באסטוניה.
เ
יותר כמו ואיפה שהיינו בית שם, כן. תראה פה, עולם אחר. כן. שם זה מדבר, פה זה יערות. אתה יודע, נכון, אתה צודק, יש פעם היה חלק גדול בירדן, יש הרבה, עד עכשיו יש בתי קברות ויש כזה לערבים בירדן, מלא, אתה יודע כמה אני רואה באינטרנט כשמוצאים עזרה, אני לא יודע לפני משהו שלה, וואלה, מה רוצים? מה רוצים? נגיד יש רב היום, שיענו שאני רב שלא סתם ככה, רב שהוא מחובר, משהו טוב, לא סתם ככה, יש לו מלא כאלה שלא באמת, יש כאלה קדושים, כן. עכשיו, אלו, זה לא עכשיו, אנשים זה כל הרבנים, כל רב כזה, הם עושים לו פסק, זהב.